בסדר, לא צריך באלימות. איך אחורה? בסדר. איך אחורה? לא צריך באלימות. איך אחורה? תעבור את הרכב שלי פה, אחורה. אחורה, אחרי הרכבים. בסדר, הולכים. אחרי הרכבים שלי. אחרי הרכבים שלי, זהו. זה הקו. תודה. הוא אמר לנו טוב. לא סבבה. אנחנו מסביבים. לא נכון, דבר עליך. לא עוברים. בסדר, לא צריך באלימות. איך אחורה? בסדר. איך אחורה? לא צריך באלימות. איך אחורה? תעבור את הרכב שלי פה, אחורה. אחורה, אחרי הרכבים. בסדר, הולכים. אחרי הרכבים שלי. אחרי הרכבים שלי, זהו. זה הקו. תודה.